יום ראשון הגיע תמי 4 כבר רותח, כולם מבריזים מזל שאין פה מפקח. אופס עשיתי 0 מהרב שטלר אני בורח. נה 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 6 שנים בזבזנו פה בכל יום 6 בבוקר. שנה היה קורונה ושכחנו מבית ספר. תכף אני עף מכאן ולא חוזר בלי נדר. נה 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 אצלנו בישיבה כל תלמיד הוא מאורגן, אשר גופר הקמצן ידידות מבר אילן. אצלנו בישיבה אף אחד לא מוציא בגרות, ואם כן אז זה בטעות. למה באתי איזה שטות, תכף בשירות נדפקתי. הרב מנדי, הרב חזקי, הרב שטדלר, ככה זה מחזור נ"ח. אבי לוי, שילה, אורה, יעל, ככה זה מחזור נ"ח. כל הזיינוקים בכיינים, רדניקים גרדנים, חמצו שימם של גנבים, ככה זה בחטיבה. וואי וואי וואי, כל המורים באים עליי, עף הביתה ואני נמצא עכשיו על תנאי. וואלה בלה לא רגועה, כל היום על הרשימות יושבת, איך היא אוהבת. בחדר אוכל טוב, נדע להידחף לאבא. הרב אלון מכניס שמיניסטים בסבבה, תדליק את המזגן ונעשה פה בלגן. האוכל לא אכיל אבל השניצל מטוגן. במכונת קפה רבים הגודים השביעיסטים, עובר לפינג פוגוש ונמצאים שם רק שישיסטים. השומר בשירותים ולא עומד על המשמרת, אין לי גלין אחרת. אצלנו בישיבה פותחים יום במחששה, אני בסטלה לא נורא, לא שורד שיעור גמרא. אצלנו בישיבה התגלה עוד מאומת, אדריאנה בחל"ת, עברתי טסט על אוטומט, גנבו לי את האופניים. צוקי חיים קורנצווייל בלה רב עקיבא, ככה זה מחזור נ"ח. פני בני איציק וילי עמי, ככה זה מחזור נ"ח. דפקו לנו את הפנימייה, עקצו לנו את הסטקיה, ושופורים לא היה. דפקה אותנו הקורונה. הרב נבון מכר לי מיקודית, דיל עוד שנייה נהיה אולפנית. דיל בוא תשמע סיפור, הרב שטלר על הגבול ולקחה את הכסף שלי לחול. אין ספק שחרם על השכבה שלי אחרי ההכתרה, עוד תשכחו מהפנים שלי. יש פה איזה מישהו אמר שלומדים בזום, תפסיק לדבר שטויות, אתה תצא סתום. אנחנו דור של גאולה. נו הפיצות זה עכשיו? מכוער. אני מוטרד. בנימין, כהן, עלה, פרידמן, רמזי, אבי, וואלה גם אותם העיפו, הרב טרבלסי, יהושע, אדר, הראל, גם לא עברו סלקציה. עוזבים עכשיו את הישיבה, אומרים שלום ולא תודה, תביאו כבר את התעודה, כי ככה זה בישיבה.